איך יודעים אם שותים מספיק בימים החמים האלה? אם אתם חדשים, ברוכים הבאים למסר השבועי שלי. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. בימים כל כך חמים נורא חשוב להחזיר את הנוזלים ולדאוג שאנחנו באמת מחזירים מספיק טוב, מקבלים מספיק נוזלים. אבל זה הרבה מעבר לרק לשתות מים. אז קודם כל, כדי להחזיר את הנוזלים לגוף שלנו, הדבר הכי גרוע שאתם יכולים לעשות זה לשתות משקאות מתוקים. כי זה מקפיץ את הסוכר בדם, זה גורם לנו להיות, להרגיש עייפים ולא טובים, וזה גם גורם לגוף לצבור נוזלים, במקום להשתמש בהם כמו שצריך. אז זה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות, זה גם הכי לא בריא שיש. אני תמיד אומרת לילדים, כשאתם רואים בקבוק של קולה על השולחן, אתם יכולים לראות בקבוק של סיגריות של מרלבורו, זה אותו דבר, אותם נזקים ואותה מידה של כמה שזה ממכר. אז משקאות מתוקים זה הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות. יחד עם זאת, כשכן, אז מה לשתות? ברור, מים וסודה זה נהדר. אבל אנשים שדווקא קצת משעמם להם כל כך הרבה מים, הנה כמה טיפים טובים. אפשר לדוגמה לשים לימון, ליים. ליים זה לימון שהוא ירוק, והוא טעם אחר לגמרי מלימון. אני מתה על סודה קרה עם ליים, זה כאילו המשקה הכי אהוב עליי. עוד דבר שאפשר לעשות זה לקחת צנצנת גדולה של מים, לשים כמה מקלות של קינמון בפנים, להשאיר אותו במקרר כל הלילה, וזה יוצא בבוקר מעדן. זה, יש למקלות קינמון מתיקות כזאת, שזה לא סוכר, וזה פשוט נהדר וגם מאוד מאוד בריא. עוד דבר שאפשר לעשות זה לקחת שקיות של תה צמחים או עלים, להכין איזשהו עם מים חמים נוזל מרוכז של טעם, ואז להוסיף את זה למים או לסודה, ואז יש טעמים נהדרים בלי להוסיף סוכר למשקאות שלכם. עוד דבר חשוב לדעת זה שכשאוכלים הרבה ירקות, פירות, אוכל אמיתי, אנחנו בעצם גם מקבלים מאכלים מזינים שעושים לנו טוב לגוף, אבל גם יש בהם הרבה נוזלים. לדוגמה, כל המזון המעובד, הפיצות וכל הג'אנק שאנחנו אוכלים, להפך הוא מייבש את הגוף. אבל כשאוכלים אוכל אמיתי, כמו ירקות, פירות וכל הדברים האלה, יש בזה נוזלים, ואז אנחנו אפילו עם האוכל מחזירים חלק מהנוזלים שלנו. עוד דבר שנורא חשוב לדעת, שרוצים להחזיר את הנוזלים, זה גם שצריך להחזיר מלחים. כשהגוף, כשאנחנו מזיעים, כשאנחנו בחוץ בחום והגוף מאבד נוזלים, הוא גם מאבד מלחים. ולכן זה חשוב לא רק לשתות מים, אלא גם להחזיר את המלח. איך עושים את זה? קודם כל עם אוכל, לשים מלח על האוכל, אבל בעלי לדוגמה, יונה לבנה, הוא מאמן ריצה אונליין, והוא גם רץ מרתונים. אז כשבריצות ארוכות כאלה, הוא לוקח כדורי מלח, אפשר לקנות אותם בחנויות טבע. גם אני, כשאנחנו מטיילים, טיולים ארוכים בשביל ישראל וכזה, אני לוקחת כל כמה שעות כדור מלח, או נגיד ביום חם שחוזרים כזה ומרגישים כזה חלושס וכאבי ראש, גם כן הרבה פעמים כזה פשוט כדור מלח, מה שזה מאפשר זה לקחת כמות יחסית גדולה של מלח בלי להיחנק על זה. אז זה מאוד מאוד עוזר לכאבי ראש שיש לפעמים בסוף ימים חמים. כי הרבה פעמים זה פשוט יכול להיות סימן שמאבדים מלחים. עוד דבר שאפשר לעשות בלי לאכול שקית צ'יפס, במקום זה, זה לא בעצם אומר לאכול צ'יפס, אלא אפשר לאכול חמוצים במלח או זיתים, דברים מאכלים או דגים מלוחים. אלה דברים שככה אנחנו בצורה עם אוכל בריא מחזירים לעצמנו את המלח. אז אם אהבתם את המסר השבועי שלי, בבקשה תעשו לייק, הרשמו לדף או לערוץ שלי והעבירו את זה הלאה, ואל תשכחו להסתכל בתוכן כאן למטה ובקישורים על התוכניות ושירותים שלי. שיהיה לכם המשך שבוע נפלא ושמרו על עצמכם בימים החמים האלה. ביי ביי.